ביוטיוב, התחלתי את הסרטון לא בפוקוס, ועכשיו חזר הפוקוס. אני פה עם ירדן, טל, קישור בתיאור, הכרתי אותו מהיוקם, כן, למטה, מבטיחה לשים קישור. אז באתי פה למפגש יוטיוברים בעזריאלי. עכשיו אנחנו בקצת בעיה, כי עברו קומה שלישית, אבל עזריאלי זה מקום ענק, ותכלס אין לנו שום מושג לאן ללכת. אז אנחנו פה מחפשים את עצמנו ליד עולם הממתקים. כן, עולם הממתקים. איפה עולם הממתקים? לא יצא לי טוב, לא נורא. הבנתם, אנחנו ליד הממתקים, פאנץ' אנחנו מחפשים אותנו בעולם של ממתקים. כן, דיבים ירדן. חכי רגע. מה? נראה לי צריך לעלות עוד קומה. אוקיי. יש מצב, בואו ננסה. המפגש יוטיוברים זה קומה למעלה? אוקיי, אז מצאנו כנראה איפה זה. אז אני הולכת לפגוש פה עוד מלא ילדים שהיו איתי ביוקם, ירדן זה אחד מהם. אז אני לא אחפור לכם יותר מדי, אני אצלם כשיתחיל המפגש, זה אמור להתחיל עוד איזה 10 דקות. אז יאללה, ביי. אז אוקיי, אז אנחנו פה, יש פה מלא אנשים, אבל היוטיוברים די לא הגיעו. הנה, יונתן, תירשמו לערוץ שלה. כן, תירשמו לערוץ שלו, יהיה קישור בתיאור. תום, איפה תום? רציתי לשים את תום. תקשיבו, תום זה אליל. תום, אני כבר נדחפתי לו פעמיים לבלוג, ועכשיו הגיע הזמן שהוא ידחף לי לבלוג. מישהו ראה את תום בן סיני? תום בן סיני, מישהו? שוב ירדן. שמה איש צעיר. לא, אני חייבת... איפה? תום בן סיני, אתה חייב להידחף לי לבלוג! עכשיו אנחנו בעוד שאלה. מה זה לעזאזל המקום הזה? האם סופרלנד? האם זה גן עדן? לא, אין לי מושג, מה זה? טוב, אני אחזור לכם כשנמצא את תום בן סיני. ביי. כן, יוטיובר פריסטייל. אוקיי, אז מסתבר שזה בכלל בחוץ פה על הגג, איפה שאמרתי שאין לי מושג איפה זה. כן, זה ממש מגניב. אז עכשיו תום ידחף לי לבלוג כי הוא חייב. כן, כי היא נדחפה לי לבלוג. ירדן, פריסטייל! טוב, אז היי, אני חטפתי לה את הוולוג כרגע. כן, ולוג השתלטות אני עושה לה. עכשיו, אני לא הולך להחזיר לה את הוולוג. עכשיו, בוא נדבר על יוטיוב. מה הקטע ביוטיוב? שאתם יכולים לדבר לוולוג של מישהו אחר בלי שהוא בכל זאת יעלה את זה, למרות שזה לא הוולוג שלך, הוא לא יקבל את הוולוג שלו חזרה אף פעם. כן, אז חזרנו לבלוג שלי. שלום, התגעגעתם עליי כל כך, אני בטוחה. זה טוב. היי! כן, ויהיה לו TAI. אוקיי, יש לך ערוץ? לא, אין לו. זה חבר שלו. תירשמו לערוץ TAI. תירשמו לערוץ של ילדה רנדומלית. את רואה שם, צלמי שם, תירשמו לערוץ שלו. תירשמו לערוץ. יש פה בינתיים פיטר פלייר, רגע, הנה, תירשמו לערוץ שלו. שם, של הבניין. של החלון, אתם רואים את החלון? שם תירשמו. כן, זה של קליר. לא. ירדן או תום, למישהו יש פה את... מישהו רוצה להתקשר לרון? טוב, אני אעצור שנייה את הוולוג, אני אתקשר עוד רגע. טוב, אז כפי שאתם רואים גם רוני פה איתנו, וגם רון, כאילו נראה שכבר הצגנו אותו. אז עכשיו, כאילו, אנחנו הולכים בגג הכי גבוה של עזריאלי, יש מקום בשם האי, שזה מקום עם אקסטרים ודברים ממש מגניבים. קוראים לזה עזריאלי 360. עזריאלי 360 מעלות. אז אנחנו עכשיו מחפשים פה איך משלמים בשביל להירשם לזה, ואנחנו הולכים היום, כאילו זה לדעתי היום האחרון שאתם רואים אותי בערוץ, כי אני הולכת למות אחרי זה, רוב הסיכויים. אז תזכרו אותי אנשים, ביי. אז תקשיבו רגע, שנייה, אתה מפריע לי לבלוג. אז עקרונית הלכנו לקופות ואמרו לנו שעד גיל 16 חייבים ליווי מבוגר. ואז רון שלנו, במקרה היה לו את התעודת זהות שלי ושלו בתיק, אז זה צריך לרמות אותם. בני 12. כן, אבל זה מגיל 16. טוב, אבל די, כאילו... כן, אבל כאילו הם היו מוכרות נחמדות. כן, ודרך חוקית, ואנחנו ילדים בוגרים. אז נרשמנו, אנחנו עוד איזה חצי שעה הולכים שם על המתקנים. זה עם משקפי מציאות גם, כאילו מדריך עם משקפי מציאות שמרגיל אותנו למתקנים. לאקסטרים אמיתית. על הוולוג. תראו, טוב, תקשיב. לי אין היום ולוג, כי המצלמה שלי... ירדן, בבית. ירדן, שנייה לפני שאתה ממשיך, תכניס את היד לתוך הרצפה. אוקיי, הכנסתי. הנה, עכשיו מה? אנחנו, ליתר דיוק בזכותי, קיבלנו את האופציה
להיכנס למתחם המדהים הזה שנקרא עזריאלי 360, ואנחנו עכשיו מתקדמים ולשם והולכים ולשם, והשתלטתי לדולב על הבלוג ואני אוויר רגע, לנשום מה שהוא אמר. יש שם אקולוס טריפט, אני הולך לעשות בפעם השנייה, כולם פה, יום סבבה, איזה יום סבבה. תירשמו לערוץ שלי, ירדן פרי סקאי, לייק, סאבסקרייב and ביי. אוקיי, אז עכשיו עוד רבע שעה אנחנו צריכים להיות במקום של המשימות של ה-360, ועכשיו מסתבר שפתאום המפגש יוטיוברים עבר לשרונה, אבל אנחנו לא עוברים כי אנחנו חייבים להיות למשימות אקסטרים, אבל היה די אחלה במפגש יוטיוברים. כאילו, נועם בי לא היה, והוא הבטיח שהוא יהיה, אבל זה די מבאס, אבל פגשתי כמה יוטיוברים, נגיד אורי שוורץ, לא רואים את הפנים שלה. נגיד אורי שוורץ, ונגיד פיטר פלייר, ואנדר, ועדן מהדובים ועוד כמה. אז כאילו... החלטתו להסתובב פשוט בארץ. כן. ועכשיו אנחנו עובדים, אנחנו הולכים לראות מה קורה בבורגר קינג. כן, עכשיו היינו בבאג, בסניף פה, ותקשיבו, המוכרים ממש מגעילים. אז כאילו... מה? אוקיי, תקשיבו מה היה. היינו בבאג, רציתי לבדוק איזשהו טלפון, את הגלקסי 5S, פשוט המוכר התעצבן, נהיה בקריז, כאילו אל תיגע וזה וזה וזה, הפסיד כסף, כאילו זה בא למשכורת שלו. תכלס מטומטם, כן. טוב, אז אנחנו קצת מסתובבים פה רבע שעה. אנחנו הולכים לבדוק מה... כן, אנחנו הולכים לבדוק מה קורה בבורגר קינג, כי אנחנו ממש מפנטזים על זה ככה אחרי ה-360. כן, אנחנו ממש מתכננים על זה אחרי ה-360. עכשיו יותר טוב? עד 600. 360. הולכים, בואו. היי הבלוג של דולב. אז אנחנו עם הקסדות של המקום, ואנחנו נראים מוזר, וקיבלנו את הטאבלט של משפחת פריטקובסקי. אני משפחת פריטקובסקי. אנחנו פה, אנחנו עולים במעלית לקומה 50, וכואב לי באוזניים. גם אני פה. וואלה? אנשים, אני רוצה להראות לכם את מדינת ישראל. כאילו, אתם רוצים לנסוע לחו"ל ותראו איזה מדינה יפה יש לכם פה. אוקיי, אנחנו על הגב של עזריאלי. כאילו... המקום הכי טוב בעולם. רציתם לנסוע לאמפייר סטייט בילדינג בניו יורק כדי לראות את הנוף? פשוט תעלו לעזריאלי. ארץ ישראל, אנשים. ארץ ישראל. עכשיו תתקלם. כן. התחלת? כן. בטוח? זה מראה לך את הרקורד? כן, כן, כן. לעשות צעדים גדולים מדי, זה הופך את העניין לקשה. מרים את רגל שמאל, יהיה לך קל יותר בדיוק. חוף חזק עם רגל ימין, להרים את רגל שמאל. לעמוד. לעמוד. ישר על הרגליים. די, זהו? את שברת ציד, עולב. איך יוצאים? תפסיקי את הלב. רגע. אוקיי, אז אני די מטומטמת, שכחתי לצלם לכם אותנו אוכלים. אכלנו בבורגר קינג, זה כאילו השאריות. אוקיי. אז הנה רוני, והנה ירדן. ירדן הג'ורדן שיש לך קטשופ ומיונז. איפה? כל פה יש לך מיונז וקטשופ. ורון כבר הלך, הוא היה צריך ללכת. אנחנו עוד מעט הולכים לאוטובוס, אבל קודם עוברים לדוקטור לק, כאילו חובה. כן, דוקטור לק זה גלידריה למי שלא יודע. תקשיבו, היה ב-360 האלה, חשבנו בהתחלה שזה יקר מדי, אבל זה היה כל כך שווה את 40 שקל האלה. היה ממש מדהים, היה משקפי מציאות, והיה תמונות 360, והיה טיר טיפול. תקשיבו, התמונות 360, אתם חייבים ללכת לשם. זה כזה מין גלגל, ספירל כזה, שהוא מסתובב עם 360 סמארטפונים. 360. וגם ראינו קודם טילר פרודי, נכון? וכאילו מפגש יוטיוברים לא היה מה שציפיתי, כי ציפיתי שגם נועם בי יהיה, והוא לא היה. זה חבל, אבל לא נורא, היה אחלה, פגשתי פה את ירדן, ורוני, ורון, ודתני. לא כאילו שתכננו את זה מאתמול בלילה. לא שירדן העיר אותי ב7 בבוקר בשביל זה, ואוי, נגמר לי עוד רגע,
עולם המצלמה. עכשיו יש מצב שזה הסוף אז אני נפרד מכם, אבל יש מצב שיהיה המשך. אז ביי, נהניתי מאוד בבלוג הזה, ניפגש בסרטונים הבאים.